מאיה, נאבד לי הוואטסאפ. מאיה, את יכולה לעזור לי? מאיה, שוב נאבד לי, מאיה. סבתא, אני מנסה לעשות שיעורים, תחלישי. מה? אני מנסה לעשות שיעורים, תחלישי. איך מחלישים את הדבר הזה? אני לא יודעת. את יכולה לעזור לי? איך מחלישים? תעשי לי טובה, כל המסך שלי נהיה שחור. הכל כהה. אני לא יודעת על מה לחצתי. אני דיברתי עם שמעון, והכל נהיה לי כהה. ככה, אני לא מבינה פה בוואטסאפ, למה כולם ששולחים הודעה זה לבן, ולמה אצלי זה ירוק? סבתא, מה את עושה? את לא מבינה, חמודה שלי. אני ראיתי סרטון בטיקטוק של מי שמצליחה להגביר את הטלוויזיה דרך הטלפון. את יכולה להראות לי איך עושים את זה? אני לא מצליחה.